עכשיו, במשך ארבע שנים האלה שכבר ישבת, באיזה מקום, איפה היה בית הכלא הזה? אני ישבתי במחנה מעצר. כן, במחנה מעצר. נו, היה בהתחלה ישבתי בלינגרד ובצור, אבל אחר כך הביאו אותנו למחנה במורדוביה. כן. והיו איתך עוד נשים שגם כן נעצרו באשמה הזאת? נשים, אתה מתכוון? כן, נשים, האם הייתי עם נשים? היו עוד ארבע נשים, אבל הם השתחררו לפני המעצר. גם הם היו יהודיות? זאת, היו, אחת הייתה יהודיה, כן, זאת, שתיימה. מרי חנוך, זיכרונה לברכה, ושניים, ועוד שלושה, זה היה אשתו של מרק דימשיץ ושתי בנות שלו, יוליה וליזה. כן. מה עושים במחנה? תארי לי את סדר היום. במחנה זה טוב, נו, עובדים. במה? עבדנו ב... תפרנו כפפות. כן. וזהו. עובדים? מי הבוקר? באיזה שעה? זה... מי הבוקר עד שגומרים את ה... את הכמות? את הכמות הנדרש. אהה, זה יכול להיות עד הלילה גם כן. נו, תלוי. ואוכל? אוכל היה גרוע כמובן. נו, וזה אוכל היה כזה שהיה צריך, לקח לי כמה ימים להתרגל. אז הייתי ממש רעבה, אז הייתי יכולה... לאכול את האוכל. לאכול, אבל בהתחלה זה כמובן זה אוכל כזה שאי אפשר לאכול אותו. ועכשיו, האנשים ששמרו עליכם, הם היו אנשים סימפטיים או רשעים? היו כל מיני, כי היו אנשים היו אנשים שפשוט לא מצאו עבודה אחרת, אז היו מקבלות את העבודה במורדוביה, ואת כולם היו מתפרנסים מהמחנות עבודה. והיו רעים, אבל היו גם טובים גם כן. כן. ומי שהיה אז בעל, מי שהיה בעלך, קוזנצוב, הוא ישב באותו מחנה או שהוא... ישב באותו מקום, אבל הוא היה נידון מוות. כך, למוות, אבל אחר כך החליפו את המאסר שלו ל-15 שנות עבודה? עבודת פרח. עבודה במשטר חמור. כן, במשטר חמור. את כן. יצא... אז זאת אומרת, זה לא במחנה, זה היה בצור, וכן, כן, לא היה חופש בכלל. את יצא לך להיפגש איתו במהלך? לא, לא נותנים להיפגש. שום דבר. וגם לא מכתבים, לא כלום. לא, מכתבים כן. כן? פעם אחת בחודש כן אפשר לכתוב, כן. ומכתב אחד רק, או שיכולת לקבל גם יותר ממכתב אחד? אני יכולתי לקבל מאנשים לא בכלא. כן. מהארץ אני קיבלתי הרבה מכתבים. כן? כן. והרבה מכתבים מבתי ספר, וגם נוצם אנשים פעילים, והכל זה היה נורא מעודד אותנו. כן. ואנחנו הרגשנו תומכים במאבק שלנו. מעניין שהם העבירו לכם את המכתבים האלה. כן, כי זה היה בגלל שהכל כבר היה... נו, הכל כבר היה ידוע, כן? אז כבר התייחסות היה אחרת. ברור. כן, אז היו נותנים לנו מכתבים. גם כן לא את הכל, אבל היו נותנים לנו מכתבים. חלק. וחלק זה את זה שאנחנו היינו מקבלים, היה נורא מעודד אותנו, ואנחנו היינו מאושרים, כי... ראיתם שלאנשים אכפת מכם. גם אכפת, לא רק אכפת.
הפת, אבל ממש עושים מאבק. את המאבק, כן, למעננו, ואנחנו ככה הרגשנו שאנחנו התקרבנו לישראל, ואנחנו יחד, ואנחנו במחנה, אתם כאן, ואנחנו כולם יחד. זאת אומרת, לא הייתה לכם הרגשה שבעצם כל המאבק היה לחינם, כי כבר שכחו אתכם. לא, לא הייתה הרגשה, להפך, הייתה הרגשה שעכשיו אנחנו ממש יחד, כן. כן, ועל כל הדברים האלו, עכשיו הבת שלי, כן, נולדה אחרי שאדוארד השתחרר, כן, אדוארד השתחרר, ואחר כך זאת נולדה לנו בת, כן, ועכשיו, זאת אחרי שנים האלו, היא עושה סרט, כן, שנה הבאה בירושלים, על הפרשת המטוס, על המאבק למען יהדות ברית המועצות, יהדות רוסיה ושחרור אסירי ציון, וזהו, כשאני מסתכלת על הסרט הזה, על החלק של הסרט הזה, עוד לא גמור, אני מתרגשת כל פעם מחדש, כי זה מעביר אותי גם לימים שהיו, ודברים היסטוריים, ועכשיו אני עוד יותר מבינה עד כמה שזה היה חשוב, חשוב את המבטא הזה, שזה היה נקודת מפנה ביהדות רוסיה. נכון. אחרי זה הייתה עלייה גדולה, ועדיין זה ממשיך, וכבר היום אפשר להגיד שאין בעיה של אסירי ציון, ואין בעיה של הגירה מברית המועצות לכל העמים שמה בכלל, וזה דבר גדול, אפשר היה לתאר את זה ולהאמין, וזה היה דבר בין החשובים. כן. איך נודע לך שאת משתחררת? כמה זמן? ידעת את זה מראש? מראש? אני באותו רגע ידעת. באותו רגע. פשוט אמרו לי שאני משוחררת. קחי את הדברים ולכי הביתה. כן, לא לגמרי הביתה, אמרו ששחררו אותי בלנינגרד, ואמרו לי שאני צריכה לנסוע למוסקווה. כן. שם במוסקווה מחכים לי יחכו לי את אבא שלי ואחי. ואז אני בבגדים של הסירה, ככה הסתובבתי, הייתי ברחובות של מוסקווה, והשוטרים היו מסתכלים עליי ככה בחשדנות רבה. כן, אולי חשבו שברחת, כן? נו, זה היה לא רגיל, לא לגמרי ברור, כן. רגיל. כן. בשנים האחרונות הפכת להיות ציירת. כן, נכון. כן, אני יכולה להגיד שציור זה דבר שאני מצאתי את עצמי בציור, כן. ואני עושה את הרוחות. כן. כן, ועושה את הרוחות, וממשיכה לצייר, וממשיכה לצייר. אם אני אסתכל בציורים שלך, אני אראה שם את המחנה שהיית? לא, מחנה לא, דברים אחרים. מה ש אני עברתי זה לא, זה לא נושא, אבל זה מתבטא בדמויות שאני מציירת כן. בצורה אחרת, אבל בכל מקום זה ישנו. אולי עוד שאלה שהייתי מציג לך ורוצה לשמוע, האם יש קשר עם מישהו מהאנשים שישבתם שם, או כל החבורה הזאת שרצתה לברוח? כל החבורה בארץ. כן, כולם. כן, אנחנו נפגשים
תמיד אנחנו נפגשים בכל מיני אירועים שקשורים לפרשת המטוס, היה נקרא מבצע החתונה. וביום כשעצרו אותנו, ביום שהיה משפט, ופעמיים בשנה אנחנו תמיד נפגשים. כולם נפגשים, כן. רגע, אני אבין, לא הספקתם לטוס. עצרו אתכם עוד לפני שטסתם בכלל, נכון? כן, עצרו אותנו לפני, כי בעצם הקגב ידע כל התוכנית שלכם. כל התוכנית שלנו, ורצה להביא אותנו למצב כזה שעוצרים אותנו בניסיון לחטוף מטוס וזאת לעשות משפט רעבה ולהראות שהנה יהודים גנבים פושעים וזאת להתחיל גם להתחיל לעצור את הפעילי פעילי מחתרת יהודים בערים אחרות וזה מה שהם עשו ובזה הם טעו כי הרעש בעולם היה גדול. כן, הרעש התגובה של העולם הייתה הפוכה ממה שהם ציפו, כי דווקא אז הבינו שיש בעיה בברית המעצות שלא נותנים לעלות ליהודים ארצה, ובכלל אנחנו סגורים מתחת, מאחורי מסך ברזל. מסך ברזל. כן. אני ראיתי קטע מהסרט שרואים את הנשיא שלנו, את שמעון פרס, נואם כמו נביא שאומר, לא יעזור שום דבר, אתם נכון. כולכם תעלו לארץ, השערים ייפתחו. נכון, וגם גולדה מאיר אמרה שברוח, בכוח הרוח יהודי, ייפול משטר. לא, המסך. המסך הברזל, כן. כן. נו, וזה באמת נבואה. נבואה, כן, וזה יתגשם. כן, את יודעת שגם בן גוריון, הרבה שנים לפני זה, בספרים שלו את יכולה למצוא, שהוא חוזה את המצב שברית המועצות תתפרק. כן, היו להם מה שנקרא חזון לאנשים האלה. כן, כי לי ולנו זה היה נראה שזה לכמה מאות שנים. כן. כי הכל נמדד שם במאות שנים ברוסיה. זה כל שלטון של בית רומנוב של הצרים. כן. הרבה דברים, זה הכל זה מאות שנים. זה נכון. לא, הדוב הרוסי לא זריז כזה. אהה, כן. כן, אבל היו אנשים שחשבו יותר נכון. כן. 39 שנים חלפו מאז. היית מאז בביקור אולי ברוסיה? רק ביקרתי את אבא שלי. ורק בגלל זה, ככה. כן. לא הייתה לי סיבה שום נוסטלגיה או משהו כזה. ומתי זה היה? אחרי 98. ואחר כך בלוויה. אחר כך עוד ביקרתי את אחי. כן. וזהו. כן. טוב, אז עכשיו אני הייתי שמח לדבר עם הבת שלך, ענת. כן, כן. ולומר לך תודה רבה. תודה לך. ולאחל לך בריאות טובה והנאה מהציורים שאת עושה. תודה. ונדבר עכשיו עם ענת. כן, אז אני מעבירה לך. תודה רבה. תודה, משה. שלום, סילבה. שלום. שלום, ענת. שלום. כן, את נולדת כבר בארץ, נכון? נכון, נולדתי בארץ. כן. מתי שמעת את הסיפור של אימא? אני חושבת שהייתי בת 5, ראיתי אותה בטלוויזיה, ולא הבנתי איך הצליחה להיכנס לטלוויזיה הקטנה הזאת. כן. אבל גם המורים בבית ספר היו מקימים אותי ומבקשים שאני אספר את הסיפור, והייתי ככה מגמגמת, אתה יודע, כמו ילדה בת 6. כן. מנסה להבין איך לספר את זה בכלל. אהה, כן. ועכשיו התגבשה אצלך החלטה שאת עושה מהסיפור הזה סרט.
כן, זה משהו שידעתי כבר הרבה זמן, שאני יוצרת סרטים בלי קשר, וזה משהו שתמיד ידעתי שזה סרט שאני הולכת לעשות. אבל קצת פחדתי לגשת לזה, כי זה פרויקט גדול לקחת, זה קצת להקריב את החיים, כאילו להיכנס עכשיו לסרט. עד כדי כך, כן? כן, בטח, כי זה אומר שבהתחלה אין כסף, וזה הרבה עבודה, וזה, אתה יודע, במשך חצי שנה, עכשיו קצת יותר רגוע, אבל היה לי חצי שנה שעבדתי כל יום 15 שעות ביום, זה קצת להקריב את החיים, כאילו את החיים האישיים, אז זה קצת הפחיד אותי. אבל כבר הרגשתי שזה חשוב שזה יהיה עכשיו. עכשיו אני עובדת על סרט דוקומנטרי, אבל אני כבר מתחילה לעבוד על תסריט גם עם סרט עלילתי, שאני חושבת ששניהם יהיו חשובים מאוד. אהה, כן. הסרט הדוקומנטרי כבר באיזה שלבים הוא? כמעט גמור. צילמנו כבר 18 ראיונות בארץ עם כל חברי הקבוצה, וגם כמה פעילים מאנגליה ומישראל. אנחנו עכשיו נוסעים לניו יורק לצלם פעילים אמריקאים, ואנחנו גם מחפשים אנשי קגב לראיין. אני נורא רוצה לשמוע את הצד שלהם, כי הם חשבו שהם הם פטריוטים, הם מצילים את המדינה מפני הפושעים. אני רק רוצה גם לציין שזה היה, הם רצו לחטוף מטוס ריק כמובן. ברור. זה לא היה מטוס עם אנשים, כן. זה רק הם היו במטוס. כן, זה רק הם, כן. כן. זה מטוס קטן בעצם, זה לא איזה בוינג או משהו כזה. נכון, זה היה מטוס של 12 מקומות. והם קנו את כל הכרטיסים למטוס. כן, זה יפה. את למדת סרטים? למדת את המקצוע הזה או ש... אני למדתי קולנוע. למדתי בספיר 3 שנים ואחר כך למדתי בלונדון 2. אז יש לי מאסטר בקולנוע, ואחר כך שחזרתי לארץ אז עבדתי בעיקר בווידאו קליפים וסרטי תדמית, אבל תמיד המטרה היה לעשות סרטים, וכמו שאמרתי קודם, זה קצת צריך, אתה יודע, קצת אומץ לדחוף, לקפוץ למים. נכון. כן. אז מי שרוצה לטעום מעט מהסרט הזה, יכול להיכנס לאתר שיש לכם, נכון? נכון, כבר יש לנו שם טריילר גם, כן. ויש כל מיני, אפשר לקבל הרבה מידע על הסרט. ואיך נכנסים? מה? אני חושבת שהכי קל זה לרשום בגוגל, באנגלית, Next Year in Jerusalem, זאת אומרת לשנה הבאה בירושלים, זה השם של הסרט, ולהוסיף את המילה documentary. זה הכי קל. כן, יפה. כן, וזה הדבר הראשון שיעלה. ושם אפשר לראות את כל הפרטים. נכון, וגם לראות טריילר 3 דקות מהסרט, וכל מיני הצצות, ארכיונים, דברים, אנחנו גם בפייסבוק, אנחנו שם מעלים כל מיני תמונות ארכיוניות, ודברים קצת יותר אישיים, ומעדכנים על ההתקדמות של הסרט. כל הסרט, עד עכשיו מה שצילמנו, הכל מתרומות אישיות של אנשים שתרמו, כן, לגמרי, כל מיני תרומות. עשינו גם אירוע, עשינו התרמה, התחלנו באתר האינטרנט אמריקאי. כן. וממש אנשים תורמים מ-$5 עד $10,000. מה את אומרת? כן, תרמו לנו משהו כמו 300 אנשים, והצלחנו לגייס סכום מאוד מאוד יפה, ובזכות זה יכולנו לצלם, ואחר כך עשינו עוד אירוע התרמה בתל אביב, ובזכות זה אנחנו יכולים לצלם בניו יורק, ועכשיו בניו יורק נעשה עוד אירוע התרמה, ובזכות זה נוכל לצלם ברוסיה, וכולי וכולי, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו גם פונים לקרנות, אבל חלקם מסרבים, וחלקם זה לוקח הרבה זמן, ואני מרגישה שאין לנו זמן יותר. כן. כן. טוב, אז אני קודם כל מאחל לך שתצליחי להשלים את העבודה, ושנוכל... אני בטוח יצליח, תודה, תאחל לי שזה יהיה בקלות. זה... כן, ושוב, מי שרוצה להתרשם ממה שמכינה לנו ענת, יכול להיכנס לאתר האינטרנט ולראות את כל מה שמתרחש שם. כן, next year in Jerusalem. Yeah. אז תודה רבה, ענת. תודה רבה לך. ובהצלחה, ולא לשכוח, בהצלחה.